פנחס, שים לב. אתה רואה פה? רואה אדום. יש. רואה או לא רואה? כן, רואה אדום? כן. עכשיו. ירוק, עכשיו. אדום. מה זה אומר? שזה עובד. שזה עובד. כן. המצבר מקבל חשמל. כן, האחריות מתחילה ממחר, לא מהיום. כן. מחר מתחילה האחריות על מצבר. כן, בלי הכרטיס. כן. בלי הכרטיס, מישהו יחליף את המטעין, יחליף את הכבלים. אין לו הגנה? אין לו הגנה? אין לו, לא, יש הגנה, אבל הכרטיס, אם יהיה קצר, מישהו יפרק את המצבר ויעשה קצר חזק, ילך הכרטיס. אוקיי, אף אחד לא ינגע, אם יש משהו, יש מספר טלפון ויש אחריות. אוקיי, ומחר מתחיל 6 חודשים. אוקיי. על הכרטיס ועל הבטריה. לא על כרטיס, על מצבר. הכרטיס, אם לא קרה כלום, כמה אחריות? לא, אם אין קצר. הכרטיס על אחריות. אבל אם אין קצר, ככה. לא יקרה. אז כמה אחריות אם בדקנו, ואתה אומר, אדוני, קצר, בבקשה, או אין קצר, פאק של המפעל. לא יקרה. אבל אם יש פאק מפעל, אין פאק מפעל. זה משהו תקני, ניכנס... שזה אני שואל. זה נכנס לטקסט. רק זה נשרף בקצר. טוב, מהקצר יישרף, לא יותר מזה. טוב, בסדר? אוקיי.